שלום חברים, הודעה קצרה ומרגשת. בימים האחרונים יצא ספר שלי, ספר העברי הראשון על תוכנת ה-Power BI, ספר שכתבתי. הנה זה הספר, וממש לפני יומיים קיבלתי את הספר מבית הדפוס. כבר יש אנשים שהזמינו וכבר נשלחו להם, אז מי שצופה והזמין אז בדרך אליכם, ומי שמעוניין בספר, ספר בעברית על תוכנת ה-Power BI, יכול להזמין את זה מהקישור מתחת הסרטון. אני אשים קישור, תראה בסרטונים הבאים. ביי, להתראות חברים.